טוב, אווירת אלימות קשה ואי סדר חמור הסתררו אתמול והיום בחלק ממגרשי הכדורגל שלנו במשחקים בליגה הלאומית ובליגה א' צפון. 15,000 צופים נדחסו אתמול למגרשת צר המידות של מכבי נתניה כדי לחזות במשחק שבו גברה האלופה מכבי חיפה על מכבי נתניה 3-1. אלפים רבים שביקשו לצפות במשחק, מהם כאלה שרכשו כרטיסים, נותרו בחוץ בלי יכולת להיכנס פנימה. על שערי הכניסה למגרש הופעל לחץ רב ונוצרה מהומה גדולה, כשכוח המשטרה שהופקד על הסדר הציבורי ואימם סדרני האגודה לא יכול היה לעמוד במעמסה. במהלך ניסיונות ההבקעה של הקהל את שערי הכניסות נפצעו 5 שוטרים ו3 ילדים, ורק בדרך נס לא היה אובדן בחיי אדם. בנצרת הופסק המשחק בין קבוצת הפועל בני נצרת לבין ביתר נתניה בדקה ה-73, כשהתוצאה הייתה 0-0. בדקה ה-73 החליט השופט ניסן מורד להרחיק את שוער הפועל בני נצרת, ג'מיל זעטרי, אך זה השיב לו, לדברי אנשי נתניה, מיד במכות קראטה. כאן ניתן האות לפריצת המונים אל המגרש בידי אחדים מקלות ומוטות ברזל. מאמן ביתר נתניה, יהושע פייגנבוים, הוכה קשות ונגרמו לו 2 שברים באפו. הקפטן אשר ססי סובל מזעזוע מוח, וגם השחקן סמי בניטה נפצע בראשו. אלה אבחנות מבית החולים העמק באפולה, לשם הובהלו הפצועים. במגרש נכחו בעת האירוע 2 שוטרים בלבד, וביתר נתניה הצליחה להיחלץ רק בעזרת חיילי משמר הגבול שהגיעו לעזרתם 15 דקות לאחר תחילת הפוגרום. אבל אנחנו חוזרים לאירועי אתמול שהתרחשו במגרשה של מכבי נתניה. צוות משחק השבת שכלל את הצלם שגה מרחב, איש הקול יצחק כהן, הטכנאי אבי טובול והכתב משה גרטל נדחסו יחד עם האלפים הרבים בתוך המגרש, והנה כתבתם. יום חג לכדורגל הישראלי. מכבי נתניה מארחת את המובילה מכבי חיפה. יום שישי אחר הצהריים, מזג אוויר מצוין, ובמגרש, שעה לפני המשחק, יש כבר לפחות 10,000 צופים. סגנון הבנייה מסביב למגרש משרה אווירה פסטורלית. אנחנו מחוץ למגרש. מכאן ואילך זהו אחד הסיפורים המכוערים של הכדורגל הישראלי. צוות הצילום שלנו נקלע אל ההמון שמחוץ למגרש, המצלמה נפגעה, וזו הסיבה לאיכות התמונה. איתכם הסליחה. מסביב לחומות, אלפי אוהדים שרוצים להיכנס, רבים מהם עם כרטיסים ביד. למרבית ההפתעה, הקופות עדיין פתוחות, היציאים בפנים מלאים לחלוטין. מישהו בנתניה חשב שאת מכונת הכסף לא כדאי לעצור ביום שכזה. השעה 13:45. אתרי הבנייה מסביב הפכו במהירות רבה ליציאים מאולתרים. באזור, גדרות תיל, בורות סיד ומבנים בלתי גמורים, המהווים מלכודת מוות לצופים נלהבים. אין שמירה ואין ביקורת. בתוך המגרש יש כבר פצועים, ביניהם צוות הטלוויזיה. האמבולנסים מגיעים כדי לגלות כי השערים נעולים והדרך אל הפצועים רצופת מכשולים. אמבולנס נוסף שנמצא בתוך המגרש לא יכול לצאת מפחד ההמון שבחוץ. לפתע נפרצים השערים. מכאן ואילך איש איננו יכול לשלוט במהומה הנוראית שפרצה. השוטרים מכים ללא הבחנה. בתוך ההמון נמצאים ילדים, חלקם נרמסו ונפצעו. מחוץ למגרש, מבט נוסף אל היציאה המאולתר. אין דין ואין דיין. מי אחראי לשלומם של הצופים שבתמונה? בתוך המהומה, פצועים נוספים. שוטר נושא ילד חסר הכרה, והשוטרים מתקשים לנעול את השער. הכרוז באצטדיון מבקש מהקהל לא להתלהב יתר על המידה.
יש סכנה, הוא אומר, שהיציאים יקרסו. כך לשון הכרוז בנתניה. השוטרים והנהלת הקבוצה עובדי עצות. פצועים ראשונים מקבלים טיפול, אבל האמבולנס עדיין איננו יכול לצאת. בעלי הבתים בסביבה גובים כסף רב מהצופים שלא הצליחו להיכנס. וכעת התמונה הקשה מכולן. ילד חסר הכרה בזרועות אדם בלתי מזוהה מובל ללא אלונקה. השערים נעולים והסביבה חסרת אונים. ליד השער אוחז את ראשו שוטר שנפגע מן ההמון. מאוחר יותר התברר כי הוא סובל מזעזוע מוח. חגיגת ההכנסות הגדולה של מכבי נתניה הופכת ליום שישי שחור לכדורגל הישראלי. יצחק תשובה, איש מכבי נתניה, ראית יחד איתנו את התמונות וראית גם את התמונות הללו אתמול במגרש. האם אתם מנתניה מודעים לעובדה שאתמול הייתם קרובים מאוד לאסון המוני? למעשה הייתה לנו ישיבה מכינה לפני המשחק בין המשטרה, סדרנות המקומית, הנהלה, ונערכנו לכל האפשרויות, למעט אפשרות אחת. זאת שראינו. שיגיעו למשחק זה מעל 15,000 צופים. מתי ידעתם שמזומן לכם קהל כזה עצום ורב? רק לפני המשחק? לא ידענו, ולמעשה כל הכרטיסים הרגילים נמכרו עוד בשעות הבוקר יום שישי. כשהשארנו את כרטיסי החייל לשעות אחר הצהריים, לשעות הצהריים, לאפשרות שחיילים יגיעו מלבנון או ממקומות רחוקים ולאפשר להם לרכוש את הכרטיסים, ומה שראינו בתמונה זה למעשה הקופות היו פתוחות, קופות לחיילים. שוב, אתה לא עונה לי על השאלה הראשונה. אנחנו כולנו מסכימים, דומני, שפה היינו קרובים לאסון של ממש. זאת אומרת, גם פצועים זה אסון, אבל היינו קרובים לאסון עוד יותר גדול. אתה מסכים איתי? כן. בשעה אחת וחצי בערך הגיעו כ-5,000 צופים מחיפה. ואותם צופים חיפשו לרכוש כרטיסים ולא מצאו את הכרטיסים שלמעשה כרטיסים נמכרו קודם לכן. היו שלוש התפרצויות למגרש, פעם ראשונה, השנייה, והפעם השלישית שראינו עכשיו. זו הייתה התפרצות המסיבית הגדולה. כן, ושבאותה התפרצות נכנסו מעל 3,000 צופים. יצחק, אני שמעתי אותך, כמו שכתבנו משה גרטל שמע אותך, מנסה בכוחות רבים לצעוק ברמקול הרעוע בנתניה בשבת הזו, ולקרוא לצופים לא לנוע ביציאים. אני לא האמנתי למשמע אוזניי. מה זאת אומרת לא לנוע? מה היה קורה אם אנשים היו קופצים בשער שהייתה מבקיעה מכבי נתניה? לרוע המזל של מכבי נתניה היא ספגה את השער הראשון. היה חששות. המגרש מכיל כ-10,500 צופים. ביציעי עץ, צריך לומר. כן, ונכנסו שם מעל 12,000 צופים. היה חשש, היה פחד, הייתי חייב להודיע, להזהיר, על מנת למנוע אסון. ואסון נמנע. הזריקה מילצ'ן, ערב טוב לך. אתה איש ההתאחדות לכדורגל. האם אתם מתכוונים לחקור את מה שקרה אתמול בנתניה? אתה ראית יחד איתנו את התמונות המזעזעות שלא איתן רצינו לפתוח את משחק השבת. מה אתם מתכוונים לעשות? אין שום ספק שמה שראינו בטלוויזיה מזעזע מאוד. למרות שאין להשים להערכתי את מכבי נתניה מבחינת הנפקת הכרטיסים, שמבחינת ההתאחדות לכדורגל יש לנו סדר. יש בדיקת אפשרויות של כניסת קהל למגרשים מראש, בתחילת העונה, בשיתוף עם משטרת ישראל, שיש לנו שפה משותפת איתם בנושאים אלה. ולכן, מבחינת מכבי נתניה, הם מקבלים להנפקת כרטיסים לפי קיבולת המגרש. אמין שאני, אבל אותי לא כך מעניינים הכרטיסים. מה שמעניין אותי, שמתקן שנראה, בואו נדבר דוגרי, זה נראה כמו מחנה מעצר, זה לא נראה כמו מגרש כדורגל. זה מתקן רעוע, מתקן שאפשר לפרוץ אותו, וראינו שאפשר לפרוץ אותו, מתקן שלא, לעניות דעתי, גם לא מתאים לקלוט 10,000 צופים שעליהם מדבר מר תשובה. האם אתם, כהתאחדות לכדורגל, מאפשרים לקבוצה בליגה הלאומית לשחק במתקן כזה? אין לי שום ספק שהמגרש הזה עלול לגבי מכבי נתניה, קבוצה שרצה כל כך הרבה שנים בצמרת הליגה הלאומית. אני חושב שאולי מאז יצא מתוק לגבי ראש עיריית נתניה שנבחר לא מכבר.
שיהיה לו אתגר מסוים לבנות אצטדיון ראוי לשמו בנתניה, וזה הגיע הזמן כבר. אתה מדבר על אתגר, אבל רבותיי, אנחנו לא הולכים עכשיו לעשות מי שברך ולומר תודה רבה שלא נהרגו אנשים. מכבי נתניה תמשיך לשחק במגרש הזה, ואני מניח שיהיו משחקים שיעוררו סקרנות רבה מאוד. מי לוקח את האחריות על המשחק הבא? יצחק תשובה. לגבי העתיד, אנחנו מעבר נלמד לתקן את עצמנו בעתיד, אנחנו נערך אחרת. כלומר, אם אנחנו נראה או נחשוב שיהיו משחקים שעלולים להביא או לגרוף קהל רב, אנחנו נעתיק את המשחקים למגרשים כמו בלומפילד או אצטדיון רמת גן. מילשן, אתה כאן איתנו ואנחנו מקבלים כולנו את העניין הזה כהבטחה. מקבל. מקבל את האתגר מבחינה שלנו, של ההתאחדות. הכל כמובן תלוי במכבי נתניה. רבותיי, מר מילצ'ן, מר תשובה, תודה רבה לכם. תודה רבה לך. קבוצת מכבי חיפה הצועדת בראש הטבלה לא הצליחה להגדיל את פער הנקודות בינה לבין ביתר ירושלים בתום משחקי המחזור ה-18 בליגה הלאומית בכדורגל. ביתר ירושלים מדורגת במקום השני בהפרש של 4 נקודות ממכבי חיפה. למקום השלישי בטבלה העפילה היום קבוצת מכבי פתח תקווה.